בעצם זה הווריאציה הישראלית על מה שעשו לאורך שנים מצרכים כאלה ואחרים, תנועות של התחדשות יהודית ברחבי העולם היהודי. וזאת בחירה איך אנחנו איך אנחנו מספרים את הסיפור שלנו, איזה נרטיב אנחנו בוחרים לעצמנו, ולשני הנרטיב האלה יש הנרטיבים האלה יש הצדקות, ועל שניהם אפשר להתעצבן. בהמשך אני אענה לך אולי יותר ישיר למה לי אכפת, אבל כשנעסוק בזה. אז אם אנחנו בנרטיבים, אני מרגישה שזה הרגע הנכון להכניס את הפוליטיקה לשיחה שלנו. אם מחפשים נרטיב משותף, ושמו גם אתה נגע, זה היסטוריונים בפוליטיקה, איך חושבים את ההיסטוריה שלנו, כמו שאמרת. אז האם אפשר באמת לדבר על עמיות כאילו זו נראה כפולה, ובלי לדבר על פוליטיקה? אני חושבת שאליך הגיעה שהייתה. אני אמין את הפנים שהבנתי אותה, אני לא רוצה להתראות אותה. למה את רוצה להכניס פוליטיקה? מה זה טוב? למה את אומרת את השאלה שלי? אני רוצה... מה הכוונה בפוליטיקה? כלומר, כל דבר שאנחנו עושים הוא פוליטיקה. כל דבר שאנחנו עושים הוא פוליטיקה. יש בית מדרש שלו ועושים בפוליטיקה, ויש בית מדרש פוליטיקה, וגם לא עושים פוליטיקה. וכולם עושים פוליטיקה עם יהדות או בלי יהדות, בסגנון כזה או בסגנון אחר. אני לא ברור לי מה זה אומר להכניס פוליטיקה. אם את אומרת, התנועה הזאת הספציפית, להתחדשות יהודית הזאת הספציפית שאנחנו מכירים, ופחות או יותר נגיד שאנחנו מבינים על מה אנחנו מדברים, על איזה סוג של תנועה אנחנו מדברים. נדמה לי שהניסיון להכניס אליה פוליטיקה היא קשה, משום שחולשתה העיקרית של תנועת ההתחדשות היהודית, ואני בסך הכל, כלומר, זה דבר מאוד נחמד, זה נחמד שיש התחדשות יהודית, ונחמד שיש בתי מדרש, ונחמד שאנשים הולכים ללמוד או לשמוע איזה פאנל באיזה ערב, או כל דבר מהדברים האלה. אבל, זה דיברתי איתך השבוע, ואני... אדבר על זה גם בה. כששואלים אנשים, יש פה החבר שלי מנחם לזר, הסוקר, נמצא כאן, אז הוא יספר לכם, שכששואלים אנשים למי הם הולכים להצביע, אז יש שני פרמטרים חשובים בתשובה שלהם. יש את התשובה למי הם הולכים להצביע, ויש את התשובה של כמה הם בטוחים, או באיזה אינטנסיביות הם חושבים שהם בטוחים בהצבעה שלהם. עכשיו, ההתחדשות היהודית היא מקום שבו אנשים מצביעים לטובת איזשהו סוג של יהדות. אבל עוצמת הבחירה שלהם היא בסך הכל עוצמה חדשה. כלומר, רמת המחויבות, רמת האנרגיה, רמת ההשקעה. סיפרת לנו שאת מבקשת עזרה מפדרציית ניו יורק. למה צריך עזרה מפדרציית ניו יורק? צריך עזרה מפדרציית ניו יורק משום שהציבור הישראלי, שהוא הציבור שצורך את ההתחדשות היהודית, לא מוכן להוציא 100 שקל מכיסו, או 300 שקל מכיסו, או 1,000 שקל מכיסו, כדי לממן את ההתחדשות היהודית שהוא צורך. ולכן אנחנו צריכים לרוץ לגביר מניו יורק ולהגיד, אולי אתה תתמוך בהתחדשות היהודית שלנו, כי זה ישרת מטרות פוליטיות שאתה תומך בהן. זה בעצם, זה האינסנטיב. אנחנו ניתן לך את הפוליטיקה שאתה אוהב, מהסוג שמתאים לך, ואתה תיתן לנו כסף כדי לעשות משהו שהישראלים רוצים אותו, אבל לא מספיק חזק כדי לעשות אותו בעצמם. לכן אני חושב שהכנסה של פוליטיקה לדבר הזה, א', קצת תקלקל אותו, כי באופן טבעי כשמכניסים פוליטיקה, אז יש אנשים שזזים הצידה, זה לא מתאים להם. ודבר שני, זה לא יצליח, משום שכדי לעשות פוליטיקה, כדי להצליח בפוליטיקה, ואנחנו יכולים לראות את זה בכל זירה פוליטית מקומית או בינלאומית שאנחנו מסתכלים עליה. כדי להצליח בפוליטיקה צריך לא רק לבחור, צריך לבחור באינטנסיביות, באידיאולוגיה מסוימת. מי שמוכן, כמו שאמריקאים אומרים, לשים את הכסף שלו איפה שהפה שלו,
הוא זה שמנצח בפוליטיקה, הוא זה שינצח גם בפוליטיקה של ההתחדשות היהודית, ולכן אם אני צריך להמליץ המלצה, אני ממליץ לא להכניס פוליטיקה. אני גם לא בטוח שזה חיוני משום בחינה אחרת. חיוני זאת המילה מפתח, מכיוונה לפני שלפעמים אין מנוס, כי המציאות מכתיבה שיש השלכות לכאן וכאן, אבל ניר, אני רואה שבוערת לך התשובה. אני חושב שצריך להכניס פוליטיקה. היות שהפוליטיקה כבר שם, אז אין דרך אחרת אלא שתתחלק שווה בשווה בין כל ארגוני ההתחדשות או האי התחדשות היהודית. אבל קודם לענות לך משהו ששאלת קודם, את השלומית נדמה לי, את שלומית? וזה על עניין העמיות מבחירה. אז אני עוד לא קיבלתי תשובה חד משמעית במחקרים שאני עשיתי ובהסתובבות שלי ב-30 שנה האחרונות בעולם כדי לבדל שזה באמת מבחירה. זה גם מבחירה, אבל זה הרבה גם מסוג של, סוג של כורח, או סוג של הזדהות, או סוג של צורך מאוד מאוד יסודי של אדם להיות מחובר למי שהוא, ודרך זה להתחבר למי שדומנו, כבר דיברנו על מי שדומנו קודם. וגם לגבי הביטוי התחדשות, חשוב לי נורא לומר שהתחדשות זה דבר יחסי כמו הספר של רוזנר. זאת אומרת, גם הספר של רוזנר כבר קראתי אותו לפני, אתה אומר 3 שנים, אני חשבתי ש2 שנים. אז גם זה עניין יחסי. זאת אומרת, הסיפור של התחדשות יהודית, אפשר לדבר עליו כמתחיל ברגע שהרפורמה מתחילה באירופה לפני למעלה מ-200 שנה. זאת אומרת, זאת התחדשות יהודית, ואת יודעת מה? אני סתם, אני ממש הולך אל הקטנים, בוא נלך אל הגדולים. התחדשות יהודית מתחילה כשהבית חרב. כי כשהבית חרב, אז צריך למצוא אלטרנטיבה, ואז צריך למצוא איזושהי התחדשות אמיתית. לא רפורמה כזאת שמקצרת בתפילה ומוסיפה אנשים ומשווה בינם לבין. זאת אומרת, התחדשות יהודית זה הנרטיב הבסיסי של ה-Jewish people. זה שם כחוט השני מההתחלה. זאת אומרת, המילה התחדשות היא טובה, כי אנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים, אבל זאת לא התחדשות. זה משהו שקיים. ההתחדשות היא דבר שהוא תהליכי, והוא קורה כל הזמן אצלנו, שהרי נקרא לזה הלכה. הרי אנחנו הולכים משכבר היום. הדוגמה שרציתי להביא לנושא הזה זה את הרב שלמה יצחק שיינפלד, השייש, עליו כתבתי את עבודת התזה שלי, והוא היה רב חרדי, רחמנא ליצלן, מאירופה, ומתוקף הנסיבות הוא התגלגל לארצות הברית. הוא התגלגל לארצות הברית בסוף המאה ה-19, וברבות הימים, הוא התחיל כרב חרדי ועבר מכאן לשם, הוא התגלגל לעיר מילווקי שבוויסקונסין, ובסופו של דבר, ב-1940, סביב שנות, לפני שנות ה-40, הוא הפך להיות רב קונסרבטיבי. עכשיו, בתוך ביתו הוא היה חרדי כמו ביום שהוא נולד להוריו במזרח אירופה, אבל בהוויה הציבורית, בהתחדשות היהודית של זמנו, הוא נחשב היה רב קונסרבטיבי, מה שדיבר אל הקהל, שהתפתח במערב התיכון של ארצות הברית באותם שנים, והיה צורך בזה. כשהסיפור של התחדשות יהודית מתחיל לפני 2000 שנה לכל המאוחר, אני אומר, והוא תהליכי והוא כחוט השני בהוויה של מי שאנחנו. אני חושבת שאני מסכימה עם כל מילה שאמרת, אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו שאני חושבת שהוא מאוד חשוב. צודקת, אני התפתחתי במשפט אחד ודילגתי לתת להתייחס למה שחבריי אמרו, חברתי וחברי. אמרתי שאי אפשר שההתחדשות היהודית שהיא לא התחדשות, אבל המצב, כפי שאנחנו מכירים, לא יכלול את הפוליטיקה, וזה לא כי אני אוהב פוליטיקה ודברים, אני חושב שאני כמו שמואל חושב שזה רע וזה מזיק, אבל היות שהיא קיימת שם, והיות שהיא מחלקת כספים במיליונים אל ארגוני ההתחדשות היהודית ממגזרים מסוימים, אני חושב שכדי שלא התנועה ליהדות מתקדמת ולא עמותת חידוש, ולא אלול ואלמה ובית תפילה ישראלי יחטטו את רגליהם אל היהודים העשירים מחוץ לארץ כדי לבקש מהם שלמוני, לא, לבקש מהם שיפתחו את כיסיהם הנדיבים דווקא, נכון היה שזה ישתלב בפוליטיקה. עכשיו זה לא פוליטיקה של צד אחד, בכלל לא מעניין אותי
מי נמצא בשלטון. חשוב לי שמי שנמצא יבין שיש זכות קיום לפלורליזם יהודי שבא לידי ביטוי על ידי ארגונים כמו אלו"ט, כמו התנועה ליהדות מתקדמת וכדומה. שם רציתי גם לכוון איתך. זה מאוד עוזר לי שניר כרגע נתן לנו תאריך מאוד אחר להתחדשות היהודית שאנחנו בדרך כלל, שאני מתייחס אליו שזה לפני 10 שנים, אולי 20 שנה, אבל אפשר לראות את זה ככה. אבל אז זה בוודאי מאוד פוליטי. ואת הנושא הפוליטי הייתי גם רוצה להרחיב מהנושא של הפילנתרופיה האמריקאית. זה רובד, זה נמצא שם, איזה השפעה זה נותן לאותם הפילנתרופים, ידוע לכולנו. אבל שוב אני פונה אלייך, סליחה אם דווקא אני מכלילה על כל השדה, אבל אותם בתי המדרש, אם את רוצה לדבר רק על אלול, זה בסדר, אבל האם יש לכם שאיפה להתחיל את השיח שלכם בעשייה פוליטית? קוראים בו בזמן הרבה דברים, ואם אני אגיד אפילו דוגמה אחת, אז אני אקטין בעצם את הרוחב של הדבר הזה. אבל אני אעשה את הטעות הזאת. אפשר לדבר על נשות הכותל, אפשר לדבר על נישואים מזרחיים, אבל אפשר לדבר על דברים אחרים גם, כשרות, קוראים לתו כשרות. זאת אומרת, אין סוף נושאים, ואני רואה כל כך הרבה אנשים שרוצים להרחיב את האופקים שלהם ולהתחבר לעבר שלהם ובאים לאלול ולקולות ולאלמה ולכולל שבועות ותל אביב, הכל מפוצץ. ובסופו של דבר השיחה הזאת מתנהלת ברובד התרבותי, אבל היא נוגעת בחיי היומיום שלנו. אז יש פה כמה רבדים, יש פה אקטיביזם, עשייה פוליטית, עשייה מפלגתית, שהם ככה קצת מתערבבים לנו. קודם כל, עשייה פוליטית, אני חושבת שמה שאנחנו עושים פה וכל ישיבה בבית מדרש, בוודאי בשנותיו הראשונות, בוודאי כשהוא עושה משהו חדש, זאת עשייה פוליטית. זה כשאומרים לא, זה קצת מזכיר לי ילדה מבית דתי טוב שיושבת במדרשה לבנות ולומדת תורה, אומרת, אבל אני לא פמיניסטית. מה פתאום? פמיניסטי זה משהו אחר. את עושה מעשה פמיניסטי, את יושבת, צללו לך את הדרך, נשים פמיניסטיות, את אולי עושה עכשיו מעשה שאת מרגישה שהוא מקובל בחברה שבתוכה את חיה, אבל להגיד שאני לא פמיניסטית כי אני לא רוצה את התווית הזאת, זה נשמע לי אותו דבר להגיד אנחנו לא פוליטיים. אוקיי, מילה גסה, אבל מה לעשות? אנחנו עושים מעשה פוליטי. כשאנחנו יושבים, כשאלול התחיל לפני, כאמור, 26 שנה, וישבו דתיים וחילונים יחד, ולמדו את המקורות, כאשר עבור אחד זה טקסט סמכותי ועבור אחר זה טקסט תרבותי. וכך בכל בתי המדרש, בניה ובנותיה של אלול לאורך 26 השנים האחרונות, שמהווים היום את השדה הזה. אז הם עושים מעשה פוליטי כי יושבים יחד, כי מפילים כל מיני מחיצות. כשקומו ואלול עכשיו מאתגרים, ויש לנו ויכוח פנימי בתוך אלול, האם בית המדרש החדש הזה, הפרלמנט, שמבקש גם ללמוד זוויות של דת ומדינה ושל ריבונות יהודית, אבל גם לעשות סדנאות כתיבה פוליטית, וללכת לעשות סטאז' אצל חברי כנסת, ולעשות כל מיני דפי מדיניות ופוסטים תקשורתיים וכו', האם הדבר הזה הוא אתגור של בית המדרש? האם הוא מעשה מהפכני עבור אלול, או שהוא מעשה לחלוטין בתוך ההתפתחות הטבעית, האבולוציונית של מה שעושים בתי המדרש? אז השאלה הזאת היא שאלה פתוחה בתוכנו. אבל כך או כך, אם זה רבולוציה ואם זאת אבולוציה, זה ברור שזה מעשה פוליטי. כל האקטיביזם הוא מעשה פוליטי. כאשר תנועת ההתחדשות היהודית למעשה עברה, אם רוצים לחלק אותה לתקופות, היא התחילה בעשייה הלימודית. כלומר, יושבים אנשים לא מחינוך דתי, רק חילונים, כמו שהתחילה מדרשה באורנים, או רק דתיים, כמו שהתחיל מרכז הרצוג, או דתיים וחילונים, כמו שהתחיל אלול, כולם פחות לרבות השנה. ולומדים לימוד מסוג אחר. אז האם המעשה, זה היה לימוד, זה היה השלב הראשון. אחר כך בא השלב של חוויה. כלומר, אנשים כבר לא הספיק להם הלימוד כמעשה של התחדשות יהודית ושל חידוש מבחינתם. לא הספיק להם ללימוד, הם רצו חוויה. ואז התחילו תפילות,
והתחילו תקסים. הוויה והתקסים וכל המקומות שהתחילו לעסוק, תמורה, שהתחילו לעסוק בשאלה של טקסי נישואים וטקסים אחרים, טקסי קבורה וכו'. ובמידה מסוימת השלב השלישי הפך להיות הלכה. כלומר, אנשים פתאום חיפשו הלכה, אם זו הלכה חברתית, ואם זה הלכה בכל מיני מקומות אחרים, אבל חיפשו מעשה, כבר לא הסתפקו אותם אנשים שלא תפסו את עצמם כדתיים בלימוד ובחוויה. כלומר, חיפשו מערכת חיים מלאה שמכניסה אותם לתוך המקורות היניקה והחיות שהם עכשיו התחברו אליהם בתוך המקורות היהודים, ארון הספרים היהודי על כל מדפיו העכשוויים והקודמים, היהודי והישראלי וכו'. אבל הם חיפשו פתאום מין חוויה כללית. זה מעשה פוליטי. כל הדברים האלה מעשים פוליטיים. אולי הם לא מפלגתיים. וזאת שאלה גדולה, האם אנחנו רוצים מפלגתי. מי שהיה בארבע וחצי בסוכה, שמע את התסכול של רות קלדרון, אולי לא בפעם הראשונה, שאומרת, הייתי שם, נלחמתי בשבילכם, לא מילאתם את השורות, קראתי לכם, לא באתם. במקומות אחרים היא אמרה את זה אולי במקומות בצורה קיצונית יותר. באתם להצביע בבחירות, אתם, אני, אנחנו, ראשי ארגוני ההתחדשות היהודית, לא הצבענו לפי התחדשות יהודית, הצבענו לפי שלום וביטחון וכל מיני דברים אחרים, מה שאנחנו קוראים חברתי, לא לפי, אנחנו, מישהו כאן בחדר מצביע לפי התחדשות יהודית? אולי לא נגיד מה השורה התחתונה של אם כך באיזה מפלגה לבחור, אבל האם זה השיקול הראשון? ובמובן הזה מה שאתה אומר, הצבעה חלשה. אז פוליטיקה, אני עוד לא יודעת, אנחנו בשדה המפלגתי, אנחנו ללא ספק בשדה הפוליטי. האם אנחנו צריכים לדחוף לשדה המפלגתי? יכול להיות שכן. אני חושבת שאנחנו הופכים מארגונים לתנועה, זה לדעתי אחת המטרות המרכזיות של פנים, להפוך אותנו לתנועה פוליטית, שיש לה מטרות של שינוי חברתי, שיש לה ניסיון לקבץ את העשייה הזאת, האם פנים תהיה אי פעם מפלגה בכנסת ישראל, זו אולי שאלה פתוחה. אני רוצה להגיד עוד דבר אחד, והוא משהו ב... הפוליטיקה זה שאלה של, זה כוח. זה בעצם שאלה של עיסוק בכוחות, אם זה כוחות לקבל משאבים, אם זה כוחות אחרים. ובשאלה בינינו לבין יהודי התפוצות, בוודאי, בעיקר צפון אמריקה, יש פה איזו שאלה של אצל מי הכוח. האם אנחנו, המדינה הקטנה שמקבלת את הכסף ומקבלת על פי זה מבעל המאה גם את הדעה, או שאנחנו בעלי הכוח בעצם, כי אנחנו, יש לנו פה מרכז יהודי חזק, והם מושפעים איתנו. ואולי לפעמים זה כך ולפעמים אחרת, אבל אני חושבת שחסרה לנו המון ענווה, לנו כאן בישראל, מול יהודי התפוצות. ענווה כלפי מה שהשיגו שם לאורך שנים, ענווה כלפי עד כמה אנחנו, מה שאנחנו עושים פה, משפיע עליהם, גם אם הכוח הוא אצלנו. אני הבאתי פה ציטטה קצרה, משנות ה-50, מהדיון על החוקה. אז בן גוריון אומר ככה, במאבקו שלו לא לכונן חוקה: מדינתנו היא המדינה הדינמית ביותר בעולם. מדינתנו נוצרת כל יום מחדש. בכל יום משתחררים יהודים נוספים בעלותם ארצה. בכל יום משתחררים שטחי אדמה, משממה ועזובה. דינמיזם זה אינו סובל מסגרת נוקשה וכבלים מלאכותיים. וממשיך נורוק מהחזית הדתית, זה 49, סליחה, לא 50. אנו במדינתנו מהווים פחות מ-10% מכל עם ישראל. בטח אתם יודעים לתת מספרים טובים יותר על מה המספרים היום, איך סופרים, איך סופרים מי יהודי, סובך, אבל אוקיי, 40%. אין לנו רשאים לקבוע עכשיו את החוקה שתחייב את הרוב המכריע של העם שאינו יושב עדיין במדינתו. מיליוני יהודים בעולם יראו במעשה זה כפיית דעת המיעוט על הרוב. אז אולי אנחנו עכשיו במידה מסוימת רוב, אולי רוב במובן של כוח, אולי לא במידה בעניין של כסף, אולי גם בעניין של כסף, רק שהוא לא אצלנו בכיס, אבל במובן של מה נמצא בידי המדינה. האם מהמקום הזה של עמדת כוח אנחנו מסוגלים להקשיב קצת יותר, להיות אכפתיים קצת יותר, להבין איזו השלכה אדירה
על יהודי העולם יש לכל החלטה שלנו פה, לכל חבר כנסת שקם ואומר משהו, לכל הכרעה שלנו בבתי דין לבירורי יהדות, להחלטה איזה רב נחשב, איזה קהילה נחשבת, לכל החלטת אכיפה של המשטרה, לכל נאום בכנסת. אני חושבת שאנחנו צריכים הרבה יותר ענווה בסיפור הזה. שמואל, שאלת למה? למה צריך ענווה? למה צריך להכניס פוליטיקה? נראה לי שכאילו קיבלתי כמה תשובות. לא השתכנעתי. אז רגע, לפני שאתה מתחיל, אני לא אחדש לך, אבל ההשלכות הן מאוד ברורות. אירועי הטרור בצרפת, ההקבלה או הסינכרוניזציה בין המצב הביטחוני פה בארץ לאירועים כאלה ואחרים, לא רק בצרפת, אבל לאחרונה זה היה לרוב בצרפת. יש לי רשימה עמוקה, אבל של דוגמאות, ואתה יודע את הרשימה הזאת, אתה מכיר את הדוגמאות האלה. ואפשר גם שוב פעם לחזור לזה שאתה מומחה לעמיות, ואנחנו מדברים על תודעה משותפת. אנחנו שמענו את שלומית אומרת, ולדעתי בצדק, שאנחנו רק מתיישבים ומדברים בצורה שאנחנו עושים את זה, זה פוליטיקה. זאת אומרת, יש פוליטיקה. איך אתה מתנגד לזה? לא להתנגד לשום דבר, כלומר, מה שיש, יש. את שואלת, האם אני בעד לעשות עוד מזה? לפני קצת יותר משנה, מת לצערי מי שהיה אדם שלמדתי ממנו הרבה, דיוויד לנדאו, שהיה עורך עיתון הארץ לתקופה ארוכה שעבדתי שם, ולמרות פערי הגילים בינינו, היה בינינו איזה קשר של חברות, ובשנה ומשהו האחרונה, אני הרבה פעמים נזכר בו לפני שאני פותח את הפה, כי אני חושב מה הוא היה אומר, ואז אני מנסה להגיד את זה בצורה קצת פחות פותה. הוא היה אדם מאוד פותה. אבל הפעם אני אגיד את זה כמו שהוא היה אומר את זה. הוא היה אומר, פתחתם בתי מדרש, אז לכו תלמדו תורה. מה? אתם לא מספיק אוהבים ללמוד תורה שאתם רוצים לשחק בפוליטיקה, אז אל תביטו פנים שאתם רוצים ללמוד. יש משהו, כלומר, כמה תלמידי חכמים כבר הצליחה ההתחדשות היהודית הזאת שאנחנו רצים כבר לשחק עם חברי כנסת ולכתוב נאומים? בשביל מה אנחנו כותבים נאומים? כבר למדנו את כל הש"ס, כבר אנחנו יודעים לדקלם את כל הפוסקים, מה זה הדבר הזה? בשעה שבמקומות אחרים שבהם מתייחסים ברצינות לדבר הזה שקוראים לו ללמוד יהדות, יושבים ולומדים, אז ההתחדשות היהודית זה מין תנועה כזאת של נחמדות. ועוד לא הספיקו לעבור 5 דקות וכבר יש לנו כל מיני אנשים שרצים לכנסת, ואנחנו כבר רוצים לעשות כל מיני דברים של הקצוות, ותנו לנו זה ותנו לנו ההוא, ולמה לא הוא מגיע ולנו לא מגיע. אני לא מבין את הדבר הזה. אני